ברוכים הבאים לבית הבא שלכם בכפר ורדים, בסוף רחוב זוויתן היוקרתי, 5 חדרים על מגרש של מעל 700 מטר. בואו איתי לסיבוב. אנשים עוברים לכפר ורדים כדי ליהנות מהשקט, מהירוק, מהנוף. כאן בבית הזה תוכלו ליהנות מכל אלו ועוד הרבה הפתעות. גינה אחורית, קסומה ופרטית, עצי פרי, צל וציוד ציפורים. מה צריך יותר מזה? אנשים עוברים לכפר ורדים כדי ליהנות מהשקט, מהירוק, מהנוף. כאן בבית הזה תהנו מכל אלו ועוד הרבה הפתעות אחרות. כאן בבית המדהים הזה תוכלו ליהנות מחיים שקטים בבית מסוגנן ומושקע, ואפילו לגדל ענבים ליין. אז אם גם אתם רוצים ליהנות מהבית המושלם הזה, מוזמנים ליצור קשר, לבוא לסיור, לתת הצעה, ואולי הבית הזה יהיה שלכם. אני מעיין כהן, מחכה לכם.